הכנסת, תודה שהצטרפתם אילן אלינו. מיד מיד כל העדכונים הפוליטיים, גם פרופסור יעקב נגל יהיה איתנו, נדבר איתו בהרחבה על איך הוא רואה את התוכנית הביטחונית של מדינת ישראל, וגם חבר הכנסת אופיר סופר על הצעה שהוא מעלה היום בוועדת שרים וכמובן נופלת, נברר איתו את כל הפרטים. הפסקת פרסומות אחת קצרה, מיד אנחנו מתחילים. שלום לכם, ונגיד שלום לאורחים שלנו, עורך הדין ערן בן ארי, שלום, שלום. שלום, ערב טוב. מתן פלג, מנכ"ל אם תרצו, מה נשמע חברים? אהלן, מה נשמע? נגיד שלום גם מוטי קסטר, כתב הפוליטי שלנו. שלום, שלום, אחר הצהריים טובים. חברים, משהו, תגובות סוף שבוע, משהו מעניין, משהו דחוף? אני מקווה שלא יהיה לנו איזה ברק, שלא עוד הפעם יראו עלינו בחמאס. אגב, ראיתם את הקריקטורה של, של, שמתפרסמת ב, ב, באחד הערוצים שמזוהים עם חמאס, מספריים שחותכים, שגוזרים את החוט האדום, אבל המספריים זה שני טילים. כן. אז זה מחוק עדים את 2022, זה רק אנחנו אבלים, כן. רק בעזה ברקים גורמים לטילים. כן. אין עוד מקומות ביקום שעובדים. וגם לא תגיד כאלה ברקים, כן, זה לא היה איזה סופת ברקים, שהתירוצים האלה הרי לא קיימים, ורק בממשלה שלנו, רם בן ברק וכל מיני כאלה רוצים לאכול את זה. כן, טוב. מוטי קסל, בוא נתחיל עם הפרסום. בסוף השבוע רואים את סגן שר החוץ עידן רול מופיע במסיבת סילבסטר, ללא מסכה, מתעלם מההמלצות של שר הבריאות, שיושב בממשלה. מי שאלה את זה זה אריאל סקעת, אכן כמו שאמרת רואים את עידן רול, סגן השר, מבלה במסיבת סילבסטר ללא מסכות, הוא טוען שנערכו שם בדיקות קורונה לפני, שאנשים הגיעו, אנשים שליליים וכדומה. עכשיו צריך לומר, אם אנחנו כבר מדברים על, על, על ההוראות הסותרות, על הבלבול הגדול שקורה בציבור, עכשיו הערב בשעה 8 מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה נפתלי בנט במשרד ראש הממשלה, בעניין המשך הטיפול בזן האומיקרון, ומה מעניין? שהבוקר בישיבת הממשלה הודיעו לעיתונאים לא להגיע למסיבת העיתונאים בגלל הצמצום והגבלות הקורונה להביא כמה שיותר אנשים. ועכשיו בערב, כשההגבלות בעצם, כשהמצב נהיה יותר קשה ויותר חמור, פתאום העיתונאים נקראים כן לבוא. לחלוטין לא ברור. בוקר אנחנו שומעים ציטוטים מישיבת הממשלה, ראש הממשלה, לא, בעבר, קודם כל ראש הממשלה בעצמו אומר שצפוי, שיש צפי לעשרות אלפי מאומתים ביום, הוא אומר הגל הזה יהיה חמור, אבל אנחנו נצלח אותו. צד שני, השמיים הולכים להיפתח והולכים להיכנס לכאן עוד יותר אנשים. למעשה הם עושים הפוך, גם מדיניות הבידודים וכולי. חלוטין לא ברור, ואם הזכרנו קודם לכן את הטילים שנורים מעזה, אז אתמול התפרסם סרטון של ראש הממשלה נפתלי בנט, רץ ברשתות החברתיות, שהוא אומר שהמדיניות צריכה להיות הפוכה ב-180 מעלות, אין כזה דבר טילים, ירי מקרי, ופוטין, אף אחד לא הסביר לפוטין אם הורים עליו, לא נשמע את פוטין מסביר שזה בטעות וכיוצא בזה. אולי ננסה לשאול אותו את זה הערב במסיבת העיתונאים. בהצלחה עם זה מוטי, אבל אל תצפה מנפתלי בנט, מה שהיה לפני שנה, זה לא נפתלי בנט של היום, דברים שיש לנו את הציוץ של יאיר לפיד משנת 2020 על ליצמן, כן, בואו נראה את הדברים שאומר לפיד רק... כן, אפריל 2020, אם ביבי לא מפטר את ליצמן מתפקידו עוד הערב, אין לממשלה הזאת את התוקף המוסרי לנהל את משבר הקורונה. כן, תשמע, לפיד שותק. לפיד לא מדבר על הסיפור הזה של עידן רול. חבר מפלגתו, כמובן. שמענו היום כל מיני פוליטיקאים שהתייחסו לזה ואמרו שאם זה קרה זה לא בסדר, אבל... מן הסתם, היו שם אנשים שנבדקו, וזה היה לפי התקנות, וכל מיני התפתלויות שהיינו... אין ספק שהיינו שומעים אותם אחרת, אם זה היה מדובר מהצד השני של המפה. אחד הדברים שלמדנו, אני חושב, בממשלה הזאת, זה שבאמת הכל, הכל אבל, פוליטי. כשיש לך את רב רפי פרץ, שדיבר נגד טיפולי המראה, אז כל עולם ואחתו היו נגד. אבל כשווליד טאהא התחיל לדבר נגד הלהט"בים, אז זה בסדר גמור. קורונה אותו דבר, אם אתה במפלגה הנכונה, אתה יכול ללכת לאיזה מסיבה שאתה רוצה, ולא לשמור, וכולם יהיו בשקט, אבל אם זו הייתה ממשלת ימין, אז היו טוחנים אותם. זה פשוט צביעות. אני חייב לומר שהזכרתי את מסיבת העיתונאים. אפרופו מסיבת העיתונאים, ראש הממשלה נפתלי בנט התבטא בעבר על מסיבות העיתונאים התכופות הללו, כשנתניהו היה בשלטון, שלא עושים מסיבת עיתונאים על כל שיחה עם מנכ״ל פייזר או משהו בסגנון. היום הוא לא מבין למה לא מקשיבים לו. בסוף השבוע האחרון הוא אומר, אין מדריך לאלה מנצחים מגפה, למרות שכתבתי ספר על זה. בשיחות סגורות כמובן, זה תדרוכים לתקשורת, כן. קודם כל, אני חושב ששרי הממשלה הבכירים מפקירים.
לגורלו את ראש הממשלה נפתלי בנט בכל מה שקשור לקורונה, הם לא מתבטאים בעניינים האלה ומשאירים אותו לפריט להתרסק אל פני מול המציאות הזאת שבאמת היא נראית יותר ויותר גרועה מיום ליום. ואפרופו יאיר לפיד, שלא רק שלא שמענו אותו לגבי חבר מפלגתו סגן השר עידן רול, אנחנו לא שומעים אותו בכלל בענייני קורונה, ככה גם שר האוצר ואחרים משאירים את נפתלי בנט חשוף לבד בצריח. בוא נראה את נפתלי בנט היום מישיבת הממשלה מתבטא גם בנושא הזה של הקורונה. כולנו כבר מרגישים את העלייה בהידבקות, ואנחנו צפויים לראות הכפלה, ואז הכפלה של הכפלה כבר בימים הקרובים. ככה זה עובד. שיהיה ברור, גם אם יש מי מאיתנו שמעדיף להדחיק, בקרוב מאוד הוא כבר לא יוכל. יהיו עשרות אלפי מאומתים ביום כבר בזמן הקרוב. מערכת הבריאות, בעבודה עם שאר מערכות המדינה, נערכת לגל הזה תוך מעקב צמוד אחר ההתנהגות של וריאנט האומיקרון בדרום אפריקה, בארצות הברית, באירופה. אנחנו מסתכלים עליהם ולומדים. אנחנו לומדים יותר כל יום ומיישמים לקחים מניסיונם של אחרים מלונדון ועד ניו יורק. זה מה שהזמן שהרווחנו קנה לנו, אפשרות לראות את העתיד. והמטרה שלנו היא תמיד אותה מטרה, לאפשר כלכלה מתפקדת ככל האפשר, תוך שמירה על הפגיעים ביותר בתוכנו. טוב, צריך לומר פעם, מי יודע כמה שהסיפור הזה של הכלכלה פתוחה וכו' וכו', זה פיקציה אחת גדולה. עסקים מפסידים כסף, העובדה שלא מכריזים על סגר, זה בשביל לא לפצות את בעלי העסקים. ביום שישי מתפרסם בידיעות אחרונות על הכישלון של הבדיקות המהירות. למעשה, 4 מכל 10 ילדים שקיבלו תוצאה שלילית בבדיקה מהירה, עברו באותו יום PCR, התגלו כחיובים, כלומר, 40% טעות בבדיקות המהירות. כל הסיפור הזה למעשה מביא לכך שכל מערך הבדיקות המהירות, גם החלוקה בבתי הספר, הכל כישלון מוחלט. מה שלא מדברים עליו זה כמות ההורים שצריכים להישאר בבית עכשיו, כי כן, עכשיו אין מתחיל כיתה לבידודים. כמעט בלי מישהו ש... לא, אבל רק. כל הכיתה הירוקה מתבססת על, על הבדיקות המהירות. הבדיקות המהירות זה פיקציה, זה לא עובד. עבדו על הציבור בעיניים עכשיו. דיברתי עם אנשים עוד שהיו בגלים הקודמים, אמרו לי, כן, זה ידוע שהבדיקות המהירות לא עובדות, אז מה, אתם באים לשקר לציבור, אתם משקרים לנו, משקרים לעצמכם, מביאים אותנו לקטסטרופה, מה, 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 אני לא מבינה מה קורה פה. שלי, בעיניי יש פה שתי בעיות משמעותיות. הראשונה היא שיש פה סגר מרצון, שזה מהלך אלים. כלומר, אם יש עכשיו הורה או בעל עסק שסוגר או נמנע מלנהל את החיים שלו כמו שצריך, אז הוא בעצם, הוא לוקח על עצמו אחריות והוא סוגר את עצמו. אבל אז אף אחד לא מפצה אותו. אנשים ככה מפסידים ימי עבודה, אנשים ככה מפסידים עשרות ומיליון, והמשק מפסיד ככה גם מיליוני שקלים. והכל מה, בגלל שיקול של פיצויים, אנחנו נקבל את זה בהפוכה. אבל אני חושב שהסיפור פה גם הוא האלמנט שראש הממשלה במדינת ישראל לא מצליח לממש את האג'נדה שלו. דיברנו על זה של האם ראש ממשלה עם 6 מנדטים יכול להיות ראש ממשלה? כן, על פי חוק. אבל על פי המציאות הוא לא מצליח להתוות דרך. הוא הרי היה רוצה לסגור, הוא היה רוצה קשיחות הרבה יותר, אבל כמו שמוטי קסטל אמר, הולכים לפתוח את השמיים, בניגוד למה שראש הממשלה רוצה. אז זה גם גורם, מעבר לאנרכיה השלטונית, גם לחוסר ודאות של החברה. אז אנשים לא יודעים מה הם רוצים. ראינו את זה בהקלטה של ישיבת הממשלה האחרונה, איך נפתלי בנט מנסה להשיג נתונים משר הבריאות, שפשוט לא סופר אותו. וככה זה נראה, אין מנהיגות. מוטי קסטל, לסיום, ועדת שרים לחקיקה היום. היום דוחה כמה הצעות חשובות, אחת מהן של חבר הכנסת אופיר סופר מהציונות הדתית, שהציע שחברי כנסת שתומכים בטרור או מאדירים אנשים שמשבחים מעשי טרור למעשה לא יוכלו לרוץ לכנסת. הצעה שנדחית בוועדת השרים לענייני חקיקה. הצעה נוספת שנדחית זה הצעה של חבר הכנסת יעקב אשר, שמציע לפצות כמובן את נפגעי מירון, נפגעי אסון מירון. שר המשפטים גדעון סער אומר שהוא רוצה להביא את ההחלטה הזו בהחלטת ממשלה ולא בחקיקה, הוא דוחה את זה. יעקב אשר מצדו אומר שאם אכן זה יעבור בהחלטת ממשלה, אז הוא ישמח לא להעלות את זה במליאת הכנסת, הוא ידחה, הוא יחכה להסכמות, אבל בינתיים נדחה בשלושה חודשים. שר הביטחון בני גנץ צייץ תוך כדי ולפני ועדת השרים לענייני חקיקה, שזו הצעה שאין צודקת ממנה. שוב, למרות שכולם מסכימים שכך צריך לקרות, בינתיים זה לא קורה. מוטי קסטל, תודה רבה. אופיר סופר, חבר הכנסת אופיר סופר, שלום. אהלן, ספר לנו על הצעת חוק בעצם שאתה מעלה בוועדת שרים היום. הצעת חוק פשוטה.
אני עלול להגיד שהיא אפילו מיותרת, אילולי ועדת הבחירות לא כל הזמן הייתה ממליצה על מועמדים שהם תמכו בטרור בעבר, תומכים בטרור, הצטלמו עם מחבלים ועם משפחות מחבלים. כדי לפסול אותם, בבית המשפט העליון. זה לא ועדת הבחירות, זה בג"ץ, ועדת הבחירות בדרך כלל. רגע, אבל שנייה, חברים, שנייה. ועדת הבחירות אישרה, פסלה את המועמדות, ובג"ץ בסופו של יום, זה מה ש... ובג"ץ בסופו של יום משכנע את העסק. מה שונה הצעת החוק שלך ממה שקיים היום? הצעת החוק שלי מדברת על תיאור עובדות יותר פרטני. זאת אומרת, ברגע שיש האדרת רוצח, האדרת רצח, האדרת רצח בשל אותו יהודי, תמיכה ברצח, תמיכה ברוצח, הגדרה יותר ספציפית מההגדרות שיש היום ב-7א. בעצם, מה שנקרא, לתת לבית המשפט העליון פחות מקום לתמרן בפרשנות, לומר את האמת. כנראה שזה לא מספיק, כנראה שצריך עוד כל מיני הגדרות כאלו. אבל זה עוד נדבך, זה עוד חלק כדי לבוא ולשים את אותם חברי כנסת שתומכים בטרור, שהם מצטלמים עם תומכי מחבלים למיניהם, שלא ישרתו בכנסת, שלא ישרתו בכנסת. תגיד, למה ההצעה הזאת נופלת? ניסית לדבר עם השרים? יש, בכל זאת, יש ימין בממשלה, חבר הכנסת. למה לא היה ברור שאתמול יפגיזו בעזה, שממשלת ישראל תפגיז בעזה, וכשהיא תפגיז, אז היא תחזיר בערך באותו... זה בדיוק. זאת אומרת, בדיוק מאותה סיבה. אנחנו יודעים מי חבר בקואליציה הזו, וכיוון שהחברות בקואליציה כאן... אבל כשאתה בא לאילת שקד, כשאתה בא לשרים, אילת שקד, גדעון סער, אחרים, אומר להם, תתמכו בחוק הזה. או שלא היה ניסיון להסכמות. העסק הוא מאוד פשוט, אני חושב שאני לא מפתיע אותך ולא מפתיע אף אחד מהאנשים. אני כן מצפה שאולי בכל זאת נצליח, את יודעת, יש ניסים, זה קורה. קורה לנו מדי שבוע בכנסת נס, שהקואליציה מנסה לעשות איזו פעולה והיא נופלת. קואליציה מאוד חזקה, קרה לנו שבוע שעבר ואז הם משכו את כל החוקים. אני מקווה שגם הפעם יקרה משהו כזה. זאת אומרת, אתה מעלה את זה כרגיל במליאה? אני מעלה את זה כרגיל, אני חושב שחשוב שהדברים יאמרו. אני מאוד אשמח אם זה יעבור. אני חושב שלשם לצערי צריך ללכת, כי בית המשפט העליון לא עושה את העבודה שלו בהקשר הזה. ותראי מה קורה, זאת אומרת, אני אומר לך יותר מזה, אני חושב שזה גם פושע כלפי החברה הערבית. אני מאלה שמאמינים שבחברה הערבית יש כאלה, שאם היינו עומדים לצידם ואומרים להם, חבר'ה, המדינה צריכה להיראות אחרת, אז הם כן היו עושים את זה, אבל אנחנו, בית המשפט העליון של מדינת ישראל, לא מגבה את ערביי ישראל שמתנגדים לתומכי טרור. בעצם זה שהוא מאפשר לאותם חברי כנסת כל פעם להתמודד פעם אחר פעם. זה בדיוק דומה לאלימות שקורית עכשיו היום ברחוב בפשיעה הערבית. ברור שרבים שם נגד, אבל תראי את מה שהיה בדיר חנה בשבוע שעבר, ממש יורים בבן אדם לאור יום, הרחוב שותק. למה הוא שותק? כי המשטרה חלשה, כי המשטרה לא פועלת. אז באופן דומה, גם בעניין הזה, ברגע שבית המשפט העליון לא מוקיע את הטרור מכל וכל, באופן ברור וחד משמעי, אז זה המצב. תגיד, מה חשבת על פגישת גנץ אבו מאזן? שאני חושב כל הזמן. אפרופו פגישות עם תומכי טרור. אני חושב שראש הממשלה בנט הוא לא רלוונטי, וגם אם הוא רלוונטי, כנראה שהוא כבר, מה שנקרא, החליף את האג'נדה, החליף את הבייס, ובעצם גנץ, כמו אחרים שנמצאים אפילו, גנץ נגיד שהוא מה שנקרא בשמאל, אבל יש לנו בממשלה הזאת גם שמאל רדיקלי, שבסופו של דבר הפגישות שלהם, העלייה שלהם לרגל לאבו מאזן, או ההזמנה הזאת, כל זה, זה מבחינתי, זה תהליך מדיני. תקראי לזה התחלת התהליך המדיני, הנחת תשתית לתהליך מדיני, זה לא משנה. אני מזכיר לכולם שאוטוטו, יאיר לפיד הוא גם יהיה ראש ממשלה, אולי בנט בכלל יפרוש, לא ברור מה, וזהו, והדברים התקדמו להם. בנט ושקד לא מבינים את זה, אתמול אילת שקד מתראיינת, היא אומרת, עמדותיי בימין, אני אתמודד בתוך מחנה הימין, היא קוראת ליאיר לפיד מנץ', כן? אני חושב שבנט ושקד היו כאלה שידעו להגיד את האמת בצורה ברורה, את האמת, אני אומר האמת, בצורה ברורה, כשהיה נוח להם וכשהתאים להם. אני לא יודע מה עובר על בנט, מפתיע אותי ששקד עוד חושבת שיש לה מה לעשות בימין. אולי כמוהו, אולי יותר קיצונית ממנו. מה זאת אומרת? אני משערת, אתה אומר, מה? שמה? איילת שקד אומרת שאולי תהיה בימין וכו' וכו'. אתה יודע, אולי זה תסמונת נפתלי בנט, רק הרבה יותר. 10 מעלות ימינה או שמאלה או... כן. קיצור, לי נראה שהם די סיימו. תגיד, חוק החשמל יעבור השבוע? אנחנו מנסים להפיל כמה שיותר, בטח כשמדובר בחוק כזה. לשמחתי, היה לנו הישג בשבוע שעבר, ואני מקווה שנצליח לעשות כמה שיותר. הדבר
שהכי צריך לעשות, כן. באמת, זה להפיל את הממשלה הזאת, כי כל יום שהממשלה הזאת קיימת, זה גרוע יותר למדינת ישראל, גרוע יותר לעם ישראל. אבל אתה עוסק הרבה בפשיעה, בטרור החקלאי, אתה מכיר את הנושא מקרוב, והסיפור של החוסר משילות בנגב, ועכשיו הכשרת של אלפי בתים, או עשרות אלפי בתים, אף אחד לא מספר לי את הנתון האמיתי של כמה בתים הולכים להכשיר בחוק החשמל. עשרות אלפים. אני שומעת בין עשרות אלפים לעשרות אלפים, אבל מה שאני מבינה גם בוועדה לא עולה המספר, גם אצל ווליטה לא עולה המספר הזה. אבל הכל קשור בהכל, זה היעדר משילות, גם דופשייה, גם תוך... זה היעדר משילות, זה לדבר בשתי שפות, זה לא באמת להתכוון למה שאומרים, ומי שקולט את זה, זה הפרחחים בשטח, מי שהופך לנו את המדינה כבר תקופה ארוכה. ואני חושב שהם מזהים מנהיגות חלשה, כולם אומרים לי, מה, זה צמח ביום אחד? לא, חבר'ה, מדינת ישראל זה מדינה במזרח התיכון, יש לנו אוכלוסייה ערבית גדולה, שחלקה, אולי חלקה, לא נתווכח על האחוזים, אבל חלקה נגד הקמתה של מדינת ישראל, והיה שמח שמדינת ישראל לא תהיה קיימת, ויש פה סיר לחץ, עכשיו מי שאלה מי יושב ומכופף את הידית על הסיר לחץ, מישהו שיש לו כוח ומצליח לכופף את זה, או שהסיר לחץ הזה כבר לא עובד. לדעתי הם קלטו שיש מורה מחליף, הם עושים בלגן, הם לא מפסיקים להפוך לנו שולחן, ועד שלא תהיה פה מנהיגות חזקה שתרסן אותם בחזרה, הבלגן יחגוג. תגיד, כל האמירה הזאת שמנסים לחזק את אבו מאזן כדי להחליש את חמאס, אתה קונה את כל המדיניות הזאת, הניסיון הזה להגיד נתניהו העצים את חמאס, ממשלת הימין העצימו את חמאס? אני מבין שיש לנו רצון לחזק את הרשות הפלסטינית. עכשיו זה שאנחנו הגענו למצב הזה כמדינת ישראל, שאנחנו תלויים ברשות הפלסטינית ואנחנו כל הזמן עסוקים בלטפח אותה ולטפח אותה ולאנשים את הגוף המת הזה, זו בעיה קשה. אני רוצה להזכיר לכולם, אני אמרתי שאני זוכר את זה היטב, בשנת 2003, מיד לאחר חומת מגן, עבדנו קשה מאוד. הייתי סמגד אז בגזרת שכם, במדיניות כיסוח הדשא. היו פיגועים, חבר'ה צעירים אולי כבר לא מכירים, מי שנולד ב-2003, אבל פיגועים של עשרות הרוגים באוטובוסים, וזה הגיע למספרים של אלפים. את כל הפיגועים האלה הוציא הפתח. תשתית הפתח בשכם הייתה מוציאה פיגועים, פתח היה מוציא פיגוע משכם רמאללה ירושלים, שכם טול כרם נתניה, שכם ג'נין עפולה. זוכר את זה היטב, זוכר איך זה התנהל, לילה לילה ערב ערב, זה הפתח, זה לא שום דבר, איכשהו דמיינו קצת שמשהו אחזר, ראיתי השבת בצפת. אז מישהו הזכיר לי שאבו מאזן בעצם היה ממתכנני הפיגוע במעלות, הוא אמר לי, אתה יודע מה, לפחות ברור שהוא היה בהנהלה הבחירה. הרי ילדי מעלות זה ילדי צפת, כן. זאת אומרת, ילדי הפיגוע במעלות. בוא לא נצייר פנים אחרות לפתח, אלו הפנים שלו, זה הרש"פ, זה הרשות הפלסטינית, לא נחיה את עצמנו באשליות. פעם אחרונה שהחיינו את עצמנו באשליות, והתאמצנו מאוד לעשות את זה, חטפנו את אוסלו חזק לפנים. חבר הכנסת אופיר סופר, תודה שהגעת אלינו לאולפן. תודה רבה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד אנחנו חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, פרופסור יעקב נגל מצטרף אלינו. שלום, פרופסור נגל. שלום, צהריים טובים. תת-אלוף במילואים, עמית בכיר ב-FDD, לשעבר ראש המל"ל בפועל. תודה שהצטרפת אלינו, ואנחנו על דברים שאתה כותב היום בישראל היום, על תפיסת הביטחון ועל הצורך לפרסם אותה. חלק מהדברים שבעבר כתב נתניהו ב-2018, הרוב מסווג, לפי דברים שאתה כותב חלק התפרסם, אבל מה קורה עכשיו? עוד פעם, אני כתבתי את זה מכיוון שאני מנתח את הדרומית שבכל רגע יכולה להידרדר בגלל מיסקלקולציה, כמו שדוגמה קרה אתמול ועוברים הלאה. בסוף אחד הדברים האלה יכול לגרום להתלקחות. יש ספר שלי על הנושא הזה שיוצא בעוד כשבועיים, שלושה. כל הדברים האלה מחייבים מצב שבו יש כמה אמירות בתפיסת ביטחון. אבל אני לא אומר ש... בנט, לפיד, גנץ, ליברמן צריכים לאמץ אחד לאחד את מה שכתב נתניהו והצוות שלו, שהייתי אחד מהם, שיכתבו תפיסת ביטחון. יש שם כמה דברים חשובים שצריך להעביר מסר. המסרים המרכזיים, ולכן כתבתי איתם שלושה ארבעה מסרים, אחד זה אומר להסביר בעיקר לאיראנים ולנסראללה וללבנון, נגמר הזמן שבו אנחנו ניגע רק מה שאנחנו קוראים בכפות החתול, בפעם הבאה יצטרכו לטפל גם בראש החתול. אי אפשר לשלוח
משהו, נשק מדויק, או להפעיל את החיזבאללה בלבנון, ולהגיד, הלבנונים להגיד, זה לא אנחנו, והאיראנים זה לא אנחנו. בפעם הבאה, הפגיעה צריכה להיות, הטיפול צריך להיות גם בתוקפים, וגם באלה ששלחו אותם, ואין שום חסינות למדינה ולתשתיות שלה. וכמובן, כל זה במקביל להמשך המב"ם, המלחמה שבין המלחמות, שהיא כוללת גם טיפול בתוכנית הגרעין האיראנית על כל היבטיה. יפה. גם שאפשר לקחת אחריות וגם שאי אפשר. זה סייבר, קינטי, כל הדברים. זה הסיבה שכתבתי את המאמר. עד כאן הכל ברור. מה אתה חושב על כל השיח סביב הסיפור של תקיפה באיראן? אני חושב, עוד פעם, אם את קוראת את המאמר שלי, אז את מבינה שאני אומר דבר הבא. ישראל לא מחפשת תקיפה באיראן. הבעיה האיראנית, הגרעין האיראני הוא לא בעיה של ישראל, הוא בעיה של העולם. האיראנים בונים כרגע דוקטרינה על ארבע רגליים שחלקם מוטעות. הרגל הראשונה היא שהאמריקאים לא יתקפו בכל צורה שהיא, למרות שיש להם יכולת. והם, הרגל השנייה שהיא מוטעת, אומרת, ישראל מסתכלת על האמריקאים, רואה שהם לא יתקפו, אז ישראל לא תתקוף לבד, כי ישראל אין לה יכולת. אני לא רוצה להיכנס לדיונים על יכולת, אני בעד, שצריך לדבר, שידבר, מי שצריך לעשות, שיעשה. בדיוק, אוקיי. אבל בטח לא, בטח לא להגיד מצב שאין לנו יכולת, ויש כמה לשעברים בעיקר שהולכים ופוגעים בביטחון המדינה, ואומרים, אין לנו יכולת, לא עשינו כך וכך, בשנים האחרונות נטשנו את השמירה, אני חבל על הדברים האלה, לא צריך להיכנס אליהם. ישראל צריכה להמשיך לבנות את היכולת, יש לה חלק מהיכולת, אין לה 100% ואין לה 0. אוקיי, אבל בשורה... בשלב שבו ישראל תצטרך, ישראל תצטרך לפעול. וזה מה שאני מנסה להעביר בחלק מהמספרים. הסכם לשיטתך צריך להיות בסופו של דבר, אמנם לא הסכם שאתה מתאר ולא חזרה ל-2015, אבל בסופו של דבר, הסכם צריך להיות? ישראל הייתה מאוד רוצה לראות הסכם טוב. למה? פרופסור נגל, כל... למה? למה? רגע, אני אומר, צריך הסכם, אני בן המשפט הבא, חברים, לא הסכם שסוגר את כל הדרכים האפשריות של איראן לנשק גרעיני לעד. כשהתחלנו לדבר עם האמריקאים ב-2012, זה מה שהיה בראש שלהם. ללא העשרה, ללא אורניום, ללא פלוטוניום, ללא מים כבדים, ללא מחקר ופיתוח. זה הסכם טוב. סוגר את איראן לנשק גרעיני לעד. אבל פרופסור נגל, הארכיון הגרעין האיראני הוכיח לנו שכל מה שאתה חותם עם האיראנים, בסוף אתה מוצא שקרים. בסוף... את הולכת לכיוון אחר, דווקא ההסכם מ-2015 בעקבות הארכיון. הארכיון שהבאנו הראה מה היה מצבם ב-2003, והראה ש-2015 הייתה מבוססת על שקרים. סגירת מה שנקרא PMD. כן. החקר, נקרא, ה-possible military dimension, הממדים הצבאיים, נסגר בצורה לא נכונה, מכיוון שגילינו שיש דברים שחשבו שלא קיימים, והם קיימים. ועוד דבר, אותו הסכם נתן, אחד הדברים הטובים שהוא נתן במרכאות, פיקוח חודרני וחסר תקדים. נניח שזה נכון. מה קרה? עשו פיקוח חודרני וחסר תקדים, מצאו ארבעה אתרים, לא עושים עם זה כלום. אין דוחות של אז צבא. אז הנה, אני חוזרת איתך לשאלה הראשונה. אז למה הסכם? למה הסכם? רגע. אנחנו יודעים שאין פיקוח, שהאיראנים מרמים. למה הסכם? אני אומר עוד פעם, את רוצה מלחמה? לא, אני רוצה, שלא אני, אומר... אני רוצה שלא יהיה איום על מדינת ישראל. זה מה שאני רוצה. צריך, כמוך, אגב. אז בשביל זה צריך אחד משתי אפשרויות. או הסכם טוב, שהאיראנים, אם נפעיל עליהם לחץ כלכלי, מסיבי, אנחנו, אני מדבר על ארצות הברית, אירופה, ולצערי הרוסים והסינים לא יהיו שם. אם הם יראו שיש איום צבאי ימין על המשטר, על הכלכלה, על עצמם, על החיים שלהם ועל הרכוש שלהם, אולי הם יחזרו למסע המצב. זה מסקר ב-2009. ברשותך, פרופסור נגל... שאלת למה הסכם? זה אפשרות. אפשרות השנייה, אם אין דבר כזה, ולצערי הולכים כנראה לכיוון הזה, או להסכם רע, או להסכם... אין הסכם, אז צריך להיערך למצב שבו מישהו, ישראל אמרה, כולם אומרים, גם בנט, גם לפיד, גם גנץ, גם נתניהו, לא ניתן להיות לאיראן להיות גרעינים, ולא ניתן לאיראן להתקדם להיות מדינת סף.
ולכן צריך להיערך שמישהו יטפל בבעיה הזאת. עדיף העולם. אם לא, ישראל צריך לטפל בה בכוחות עצמו. טוב, תשמע, אני מכירה שיש כמה תפיסות להסתכל על הדבר הזה, והאיום המרכזי הוא על ישראל, לא על העולם וגם לא על המזרח התיכון. האיום המרכזי הוא על ישראל, ונתניהו שם את זה בראש סדר העדיפויות. אני חושבת שגנץ שם את זה הפוך, וזה אולי ההבדל בראייה ביניהם. אני לא נכנס לפוליטיקה. עזוב, בסדר. אין בעיה, אין בעיה. אל תיכנס לפוליטיקה. בנושא האיראני, שוב, לא כולם באותו חודש. בסדר, אני לא מכניסה אותך לזה. נתניהו, לפיד, בנט, גנץ, ליברמן, כולם מבינים שאיראן אסור להיות גרעינית. כן, זה ברור. כל אחד יש לו את הגישות שלו ואת השיטות שלו. אוקיי. שאלה מהאולפן, עורך הדין ערן בן ארי, ברשותך, שאלת לך שאלה. תת אלוף נגל, אחד, האם אתה מעריך שיש סיכוי להגיע להסכם יותר טוב עם איראן? אתה מכיר את כל הנפשות הפועלות ואת כל הצדדים. מה הסיכוי להגיע להסכם יותר טוב מאיראן, עם איראן? והשאלה השנייה, האם אתה רואה פעולה צבאית של איזשהו שחקן חוץ מישראל? שתי שאלות מעניינות, אני מקווה שיש לך שעתיים. האם אני חושב שיש הסכם? אני מנתח מצב שבו כשכולם באים לשולחן, וכולם לצערי אמרו מראש, חוץ מהאיראנים, מהם הקווים האחרונים שלהם, האמריקאים מאוד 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 רוצים הסכם. כרגע הדבר היחידי שהם לא נותנים לאיראנים, זה בקשה איראנית לעבור על החוק האמריקאי, ולהגיד שאף נשיא בעתיד לא יוצא מההסכם. כמעט לכל שאר הדברים אומרים כן. חזרה ל-2015 אי אפשר. הסכם ביניים הוא נוראי, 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 ולשם כרגע שואפים האמריקאים, אומרים אחרי זה יהיה הסכם, לא יהיה אחרי זה הסכם אחר. הסכם ביניים יהיה הסכם האחרון. אתה שואל אותי אם יהיה הסכם רע? כן, יהיה הסכם רע. האם אני רואה מישהו אחר כך מטפל ברגע שיהיה כזה הסכם, האמריקאים יעשו וי על איראן, יעברו לטפל ברוסיה, סין, צפון קוריאה, כלכלה, קורונה, עוד דברים אחרים. וכמו שאמרה יערה, יש סיכוי סביר שנשאר עם הבעיה לבד, ונצטרך לטפל בה. האם אני רואה עוד מישהו עושה משהו אחר? אני לצערי הרב לא. פרופסור יעקב נגל עמית, בכיר ב-FDD, תת אלוף במילואים, כמובן לשעבר ראש המל"ל בפועל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה על הדברים. תודה רבה, ואחר צהריים טובים. שלום לחברת הכנסת לשעבר מיכל קוטלר וון, שהיום עומדת לשבוע יושבת ראש הסוכנות היהודית. מה שלומך? שלום, בסדר, מה שלומך? את עדיין מבקרת בכנסת לפעמים. כן, אני מבקרת בכנסת בעצם כדי לעקוב אחרי נושא שהובלתי אותו לאורך כל התקופה, בעצם מתחילת הקורונה, מתחילת הכנסת הקודמת, ההשפעה של סגירת ופתיחת השמיים על שלוש קבוצות בעצם, על אזרחי מדינת ישראל, חלקם הגדול עולים, ותיקים וחדשים, שמן הסתם כשהם עלו ארצה הותירו מאחור משפחה מדרגה ראשונה, שנייה וכולי, וכמובן על הקשר ליחסי ישראל תפוצות בהקשר הזה, כיוון שקהילות שלמות ממתינות להחלטות מדינת ישראל, לא כחריגים, אלא כחלק מהכלל, כדי להבין מה קורה עם הכניסה. אז תכף אני אשאל אותך על מה שקורה היום, אבל אני חושבת שהנושא שהיה הכי בולט בשבועות האחרונים, זה דווקא קרובה וחבריו של אליהו קיי, השם יקום דמו, שנרצח בפיגוע, שבעצם באופן, כאילו, אני לא יודעת איך אפילו לתאר את זה, הם הגיעו לארץ, החזירו אותם חזרה למקום, לארצם, לדרום אפריקה, בשבת, גרמו להם לחלל שבת, המדינה היהודית גרמה להם לחלל שבת, ולא נתנו להם להיכנס, והיה על זה, אגב, תרעומת ציבורית לדעתי לא מספקת. לא מספיק עלה לסדר הדיון הציבורי, סדר היום הציבורי. אז אני אגיד לך, יערה, קודם כל זו דוגמה מאוד כואבת, מיני דוגמאות רבות. והטענה שלי היא רק שזה לא צריך להגיע לפתרון רנדומלי, אינדיבידואלי של משפחה כזו או אחרת. מה שנדרש, כמעט שנתיים לתוך אירוע שאנחנו לא יודעים מתי יהיה סופו, אנחנו בגל חמישי, ייתכן בהחלט שיהיה שישי ושביעי, נדרשת מדיניות ברורה, הוליסטית, שמונגשת לציבור, שמוסברת, אגב, לפעמים גם מוסברת באמפתיה, ולא דיונים של חריגים על גבי חריגים ורשימה שבעצם מתישה את כל המערכת, כיוון שחייבים להבין שכל פעם שפותחים או סוגרים שמיים, והכל עובר דרך ועידת חריגים, אם הכל חריגים, אז מהו הכלל? אף אחד לא יודע מהו הכלל, וההכרח לעצור, לייצר את המדיניות עכשיו, כדי להנגיש את הדבר הזה, וכן, צודקת שהיה מקרה מאוד כואב, היו מקרים נוספים
נוראיים, באמת, מכל הכיוונים שאנחנו מקבלים, חברי הכנסת, חברי הכנסת לשעבר, מאות פניות, וההשלכות של, אני אומרת את זה כל הזמן, עבור עולים חדשים, זה לא זכויות יתרות, זה השוואת זכויות למי שרואים את הוריהם ואת אבל ילדיהם. אבל לא רק עולים, יש נוער שאנחנו מכירים, שמגיע לארץ בכל שנה, ולפעמים זה הבסיס והתשתית לעלייתם לארץ וגם עליית משפחתם לפעמים. צודק. והדבר הזה נעצר לחלוטין, אין, כלומר, אין יחס לדבר הזה כמעט בכלל. זה בעצם את מעלה... אנחנו מפסידים פה יהודים בעולם, זה פשוט... את מעלה פה נקודה מאוד חשובה. אמרתי שלוש קבוצות, אזרחי מדינת ישראל, עולים, ותיקים וחדשים, שמן הסתם משפחותיהם בחול, ויחסה של מדינת ישראל לקהילות העולם כמדינת לאום, של עם יהודי, שמה לעשות, מחציתנו כאן ומחציתנו בשאר העולם, אבל יש לנו תפקיד בעצם כמדינת לאום, שחייב להילקח בחשבון כשבונים את המדיניות הזאת. ואגב, הכל כמובן בכפוף להוראות משרד הבריאות. אין פה שום כוונה לרגע לסכן את בריאות הציבור, אבל אם התוכניות האלה שאת מדברת עליהן יכולות לעמוד ויכולות לעמוד בבידודים שנדרשים ובחיסונים שנדרשים ובבוסטרים שנדרשים ובבדיקות שנדרשות, כמו כל שאר אזרחי מדינת ישראל, הם לא רק תיירים, הם משהו שונה, ואת צודקת לחלוטין של מה התחושה לאור... בקרב הקהילות בעולם, הקהילות היהודיות בעולם, בנוגע למדיניות הכניסה לישראל בשנתיים האחרונות? אפשר להגיד גם שבשבועות האחרונות, נוכח האומיקרון, זה טיפה החריף. אז תראי, בשבועות האחרונים מה שקרה זה שבעצם, אחרי פעילות מאוד מאומצת להרחיב את הקריטריונים בכנסת היוצאת לחיילים בודדים, לבנות שירות, לעולים ועולות שילדו בארץ, התקנות הורחבו, ואז ביום האחרון של הכנסת הקודמת נכנס כלל, הכלל שאני מדברת עליו, או כלל אחד אפשרי, משפחה מדרגה ראשונה יכלה להיכנס לארץ. זה כבר נתן משהו מספק. אבל עם סגירת השמיים, הכל בוטל, ושוב התחלנו מההתחלה, ואני אגיד, אנחנו שומעים כאב אמיתי מרבני קהילות, ממנהיגי קהילות, מכל המקומות שאת יכולה לדמיין, שמה שמאחד את כולם זה הרצון לראות את מדינת ישראל כמדינת לאום, בין אם יש פה משפחה ובין אם לאו, על כל ההשלכות של הדבר הזה, וממש קריאה לממשלת ישראל מכל הכיוונים, ולנשיא מדינת ישראל ולשרים השונים, לממשלת ישראל לייצר מדיניות שלוקחת בחשבון מבעוד מועד את ההשלכות של סגירה ופתיחת השמיים, ולא המשך של אקורדיון שמייצר חריגים ועוד חריגים ועוד חריגים. שוב, גם התחושה הזאת להיות חריגים משך כמעט שנתיים, היא, יש בה מסר מאוד מאוד כואב לקהילות התפוצות. חברת הכנסת לשעבר וונש קוטלר, האם שקלתם גם פנייה לערכאות, אולי לבגץ? בסופו של דבר, בספר החוקים שלנו יש את מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי. השיקולים לאומיים של מדינת לאום צריכים להישקל, ללקח בחשבון כשהמדינה מחליטה החלטות, בטח החלטות שמשפיעות על מערכת היחסים בין התפוצות לבין העם היהודי היושב בציון. האם שקלתם לעשות שימוש בקליק הזה של פנייה לערכאות, מעבר לפנייה הציבורית שאת עושה עכשיו? אני אענה על זה גם כמשפטנית, כיוון שאני חושבת שזה עושה נזק גדול כשאנחנו פונים לערכאות בנושאים שחייבים להיות מדיניות של הממשלה. מי שאחראי לייצור המדיניות הזו שאנחנו מדברים עליה, ממשלת ישראל. הפנייה היא לממשלת ישראל כדי לייצר את הגשר הדו-כיווני הזה, גם מצד אחד להסביר את מדיניות ממשלת ישראל, הכרגע לא קיימת, לקהילות בתפוצות, וגם להשמיע את הקול של קהילות התפוצות, העולים החדשים, ואזרחי מדינת ישראל, אגב, ערבים ויהודים ומבוגרים וצעירים, כולם, כיוון שההשלכות היא על כולה. אני ממש מתעקשת על זה, שזה תפקידה של הרשות המחוקקת והמבצעת. אין ספק, אין ספק שזה תפקידה של הרשות המחוקקת והמבצעת, אבל במסגרת המחויבויות שלהם זה לשקול את השיקולים האלה. לא להחליט, יכולים להחליט לפה, יכולים להחליט לשם, אבל לשקול, הם חייבים לשקול. ונדמה שהם אפילו לא שוקלות את השיקולים האלה, ובנקודה הזאת כן יש מקום להתערבות שיפוטית. אז אני מאוד מקווה שאנחנו נצליח לעשות את השינוי הזה כדי כן ישקלו. אנחנו חושבת שאנחנו באיזושהי נקודת זמן כזאת, עם האומיקרון וגל חמישי וכל מה שכרוך בכך. ואגב, מסיבות סילבסטר לעומת נכדים וסבתות שלא יכולים להיכנס לארץ, שהיא ממש זועקת לשמיים, אני מאוד מקווה ש... הסוכנות היהודית... כבר היה מסיבות סילבסטר, כבר אי אפשר לבטל אותו. הסוכנות היהודית בסוף השאלה, אבל השאלה גם מה הסוכנות היהודית. רגע, למה? רק לומר, המטרה היא לא לבטל אותן, המטרה היא להיות עקבי. זאת אומרת, אם ניתן לקיים מסיבות סילבסטר, ואגב, הילולות, אזי חובה. לא, אין קו השוואה, אין קו השוואה. אני אגיד משהו. חבל, אין קו השוואה. חבל, כי זה באוויר פתוח וזה מקום סגור. בסדר, לא.
מה שחייבים להבין פה זה שבעיניי הרצף ההגיוני חייב להישמר. הדבר הכי חשוב, אנחנו יודעים את זה, להתמודדות עם פנדמיה עולמית, זה אמון הציבור. אמון הציבור הישראלי, אמון הציבור שכולל את העולים, אמון הציבור של כלל העם היהודי שמושפע מהמדיניות הספציפית הזאת שאנחנו מדברות עליה. ולכן אם יש היגיון אפידמיולוגי לאפשר לקיים, לא משנה מה, עכשיו אפשר להתחיל לדרג אותם פנים, אירועים בפנים ואירועים בחוץ וכולי וכולי וכולי. טוב, זה שיח אחר כבר מדיניות הממשלה כדי בכלל להבין. הנקודה היא שחובה לקחת בחשבון את ההשלכות ולייצר את המדיניות. אגב, לדעתי, הרי כל משבר הוא הזדמנות, והסיבה שהסוכנות היהודית לא השתמשה במשבר של הקורונה כהזדמנות לעלות יהודים, כי הסוכנות היהודית, אחת הביקורות הכי גדולות עליה בשנים האחרונות, זה שהיא לא עוסקת בעלייה. היא קצת בביקורים, יחסים טובים עם קהילת התפוצות, אבל הסוכנות היהודית בשנים האחרונות לא עוסקת בעלייה, היא לא מתאבדת על המשימה. לכן יש גם בנפש בנפש וכל מיני כאלה. לכן אנחנו מכירים כל מיני שליחים ונציגים שהם מסתובבים בקהילות בעולם, והם לא באמת קוראים לעלייה. זאת עובדה. אז אני אגיד, אני אומר כך. קודם כל, העלייה לא הפסיקה מאז תחילת הקורונה. יש קשיים רבים בהנגשה של המדיניות המשתנה. למשל, האם מכירים בתו ירוק, אבל העלייה לא הפסיקה, למעט ממש רגעים קטנים. העלייה עצמה, הגופה, לא כל מה שמוביל, בדיוק. ואנחנו נמצאים בעלייה מאוד גדולה של עולים למדינת ישראל דווקא בשנה האחרונה. כמו שאמרת, אני מאמינה שבגלל שיש הזדמנות רבה, גדולה, ענקית, שצריך עדיין לממש אותה, להביא עוד. אבל כדי לומר ככה, לשים, to set the record straight, כמו שאומרים, העלייה נמצאת בעלייה. כן, בסדר, צריך מילים בחיובים. העלייה נמצאת בעלייה, וכך מראים גם הנתונים בשנה האחרונה. תגידי, את אופטימית לגבי מה שקורה עם מדיניות הקורונה עכשיו? אם אני אופטימית. אני אגיד ככה, גם כתוצאה מהחוויה, ואפרופו מה שעכשיו נאמר פה לגבי ההזדמנויות שלצד המשבר. ישנן הזדמנויות אדירות, הקורונה לא המציאה כלום. היא רק העצימה וחשפה הרבה מאוד דברים שהרבה שנים תיאטנו מתחת לשטיח, בבריאות, בחינוך, בבריאות הנפש, בנושא של עלייה וקליטה, בכל הנושאים הגדולים באמת, שראוי שמקבלי החלטות ושליחי ציבור ינצלו את הרגע הזה, לזהות את ההזדמנויות הללו, לממש אותן, ויש פה באמת, אם אנחנו נצליח בממשלה כזו או אחרת, לזהות את אותן הזדמנויות ולתעדף אותן, שזה לא פחות חשוב מכל דבר אחר, הזדמנות לתיקונים גדולים מאוד של תוכניות ארוכות טווח, שתהיינה תוכניות הוליסטיות, עם יישום עקבי ושוויוני, ובעצם ממש שינוי תפיסתי, במקום כיבוי שריפות ופלסטרים, מדיניות ארוכת טווח בכל אחד מהתחומים של החיים עצמם. בסוף אנחנו לקראת 20,000, זה התחזיות, בשבוע הקרוב כבר 20,000 מאומתים ביום. אני חושבת שהשאלה צריכה להיות כמה מהם חולים קשה, כמה מהם אינם מחוסנים מהחולים קשה. אני חושבת שגם השאלות צריכות להשתנות, כפי שאנחנו רואים גם משאר העולם, ולא רק לעקוב כל הזמן במידה מסוימת אחרי, נכון, מספר הנתונים, מספר הנדבקים עולה ועולה, וכך גם ימשיך, אבל מתוך ההיגיון הזה שחייבת להיות איזושהי אסטרטגיה הוליסטית. אם ההנחה היא שבאמת החולים קשה אינם עולים במספרם, ומה שמדובר זה הסיכון למי שלא מחוסנים, לשים הרבה יותר דגש על מי שלא מחוסנים, במקום להניש את אלה שעומדים. חברת הכנסת לשעבר מיכל קוטלר-וונש, תודה רבה שהגעת לנו לאולפן. תודה. תודה. תומר מור, מנכ"ל מסעדנים חזקים ביחד, אנחנו איתך, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. טוב, תגיד, תספר לי קודם כל מה מצבכם. מצבנו מתחלק לשתיים. בכלל ברחבי הארץ המצב הוא בסדר. אני לא אגיד מזהיר, כי יש הרבה בעיות בהרבה תחומים, חסר כוח אדם, יש מחסור גדול שהוא מצוקה מאוד משמעותית. ומה שקורה עכשיו בתקופה, בשבוע האחרון למעשה, במתווה של הקניונים, אנחנו רואים שם שיש ירידה של 30-40%, ואנחנו מזהים מגמת ירידה בגלל המתווה, בגלל התקנות החדשות, שאנחנו, כמו שדעת, מתנגדים להן. אני יכול גם, אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם אתה חושב... מהאולפן. יש לי שאלה. האם אתה חושב שיש דרך אחרת להתנהל מול הגל הזה? כי הרי בסוף אתה רואה המון המון בלבול, וגם אתם הרי יודעים לנהל עסקים, יודעים לנהל ארגונים. יש מתווה אחר שאתה היית יכול להציע, שאתה היית אומר, הנה, זה טוב יותר מאיך שקורה? כאילו, מה האלטרנטיבה?
ודאי, אני אגיד לך מה. הדבר ראשון, אני חושב שאחד הדברים שאנחנו כבר כולנו פה, אנחנו בגל של הקורונה כבר שנתיים, משבר רציני, חווינו כבר מספר ממשלות. אחד הדברים שיש ללמוד מכל ההתנהלות הקודמת, זה שאסור לתת תקנות שהציבור לא יכול לעמוד בהן. צריך לתת תקנות שהן תקנות הגיוניות, טובות, ברורות, שהציבור יכול להבין. מה שקורה עכשיו, לצערנו, הממשלה ממשיכה בקו של בלבול. אגב, רק היום בצהריים פורסם שאפילו השרים בעצמם אומרים, חבר'ה, ההנחיות מבלבלות ואנחנו בעצמם לא מבינים אותם. מה אני בא לומר? שדבר ראשון, קוהרנטיות. להיות מאוד מאוד ברור, להסביר ולעשות הנחיות שהן ברורות והן לכולם. מה קורה? שהם עושים end and dino ושהם לוקחים סקטור כזה או אחר או סיגמנט, אם זה רק בתוך הקניונים או רק המסחר או רק מעל 100 מטר או רק דוכני מזון או רק לצאת בתוך קניון שיש להם או אין להם מושבה, הדבר הזה מייצר חוסר בהירות. החוסר בהירות, אחד, היא כלפי הלקוחות והאזרחים שלא מבינים. שתיים, הם כלפי בעלי העסקים שבעצמם לא מבינים, ולהזכירכם, הם עם הגב לקיר כבר אחרי שנתיים של קורונה, אחרי משבר כלכלי לא פשוט, שעדיין נלחמים על העסקים שלהם. שלוש, בעלי הקניונים בעצמם לא ברור להם תמיד מה הנחיות. וארבע, אפילו הגופים האוכפים, כמו המשטרה, הרבה פעמים לא מבינה לצורך העניין, או שלשטח לא ירד בצורה מספקת ההנחיות. ככה שאנחנו רואים שרשרת של בלבול. אז דבר ראשון, לא לעשות תקנות לא ברורות. זה אחד, זה אל תעשה. בגזרת עשה, כי אנחנו רוצים לחשוב חיובי, אפשר וצריך להתייעץ איתנו, לתת לנו פתח דבר משמעותי בשיח הזה, ולהסביר מה כן יכול לעבוד ומה לא יכול לעבוד. אנחנו בעד בריאות המדינה והאזרחים, אנחנו בעד צמצום התחלואה, ואין לנו שום מקום לבוא עכשיו כנגד הממשלה ולהתנגח בסתם. אבל איפה שאנחנו רואים שהדברים פשוט מאוד לא מצליחים לקרות בצורה מסודרת, ולא מצליחים להביא ערך, כמו לצורך העניין, הרצון שלהם להגדיל את כמות המתחסנים בעקבות התקנות, אנחנו רואים, זה לא עובד. אז אם זה לא עובד, והציבור לא מביא את התקנות, ובעלי עסקים, המסעדנים, נפגעים מהמחזור, במחזור שלהם, מהתקנות האלה, אז צריך חשיבה מחדש. תומר מור, תגיד, אתה נמצא שם ברקע, אני רואה ספרייה משפטית, אני לא רואה מסעדה שפועלת. השאלה אם זה מרמז על הכיוון שאתם הולכים לפעול דווקא במישור המשפטי, אולי התקשורתי, פחות בהפגנות ופעולות ממשיות, ארגוניות. בסוף במדינת ישראל, אם אתה רוצה שישמעו אותך, אתה צריך להריש. נראה שכרגע אף אחד לא סופר את המסעדנים. מה אתם מתכוונים לעשות? מה הצעדים שאתם הולכים לנקוט בהם? האם זה הולך לבגץ או לרחוב, הוא שואל? אז זהו, אז דבר ראשון, כל האופציות על השולחן. אנחנו לא מורידים כלום, כמנהג האמירה. לא, אבל אנחנו פה במשרד עורכי דין, כי אנחנו גם מבררים סוגיות משפטיות, ואנחנו גם כלפי המסעדנים וגם כלפי המדיניות של הממשלה, וחשוב לנו בסופו של דבר לא להגיד, תראה, המסעדנים, להבדיל ממה שאמרת, אני חושב שמסעדנים חזקים ביחד, העמותה שאני מייצג, שהיא מעל 1,000 מסעדנים מכל רחבי הארץ, קולנו כן נשמע. המסעדנים הפכו בשנים האחרונות להיות קול שכולם נשמע. נכון, לא תמיד אנחנו מקבלים מה שאנחנו רוצים, אפילו לעתים רחוקות, אבל בהינתן שעכשיו יש נציגות ושיש מי שמדבר ועושה ונמצא בשטח ונמצא במסדרונות הממשלה ונמצא אגב בכל האגפים הרלוונטיים, אז אנחנו כן מקווים שנצליח להביא לשינוי. מה גם תשמע, חשוב תומר, להגיד, אנחנו עכשיו אני, במהלך אתה הזה. יודע, אתה יודע, תומר, אני עוצרת את עצמי פה. נשמע נאיבי קצת. זה אפילו יותר מנאיבי. תשמע, הייתי הבוקר בחדר כושר, ושאלו אותי אם הולכים לסגור את חדר הכושר. אמרתי להם, לא, יותר גרוע, לא הולכים לסגור. כי מה שהולך לקרות בעוד כפחות משבוע, לפי כל התחזיות, אנחנו נהיה על 20,000 מועמתים ביום, ואנחנו הולכים, העלייה הולכת מאוד ברור. ככל שיש לך יותר מועמתים, ככה חולים הקשה. ואני יודעת שבאומיקרון אומרים שאין הרבה חולים קשה, אבל זה לצערנו כנראה יגיע להרבה חולים קשה, ואנחנו מקווים שלא יותר מזה. ומה שקורה למעשה, שלא יסגרו אתכם, לא יסגרו אתכם, אתם לא תהיו בסגר, אבל אנשים לא יבואו לסעוד במסעדות שלכם. ואני לא בטוחה שאתם מבינים את זה עד הסוף. אתם חושבים שמישהו מטפל בכם בכנסת, אבל מי שנמצא בתחום התעופה ומי שנמצא בתחום התיירות, עד עכשיו אין לו מתווה מוסדר, ועד עכשיו הוא מאבד כסף. אז אני חייבת לומר לך, זה נשמע לי קצת מוזר מה שאתה אומר כאן.
אז לא, אז אוקיי, אז עצרת אותי באמצע, וחשוב להגיד, אנחנו ממש לא נאיבים, ואנחנו ממש לא חושבים שאנחנו יכולים, מה שנקרא, לנוח ושהכול יהיה בסדר. תראי, מה שקרה בעצם בתקנות האחרונות, הן תקנות שמבחינתנו הן סנונית ראשונה. בדיוק כמו שאמרת, אנחנו מבינים שהולך להיות גל גדול, אנחנו מבינים שגם התקנות האלה כנראה רוצים להחמיר אותן, ובסופו של דבר אנחנו גם מבינים שאנחנו מבינים ממשרד האוצר שלא הולכים להיות פיצויים. ומשכך, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להילחם ולהיאבק בתקנות האלה, ולא לאפשר תקנות שהן תקנות סיגמנטליות שפוגעות רק במגזר שלנו. ככל שרוצה המדינה לבוא ולעשות, תראי, דבר ראשון, איפה שיש פגיעה, ודאי. אנחנו לא דורשים בצורה רוחבית, אנחנו דורשים רק על איפה שיש פגיעה. זה אחד. שתיים, אנחנו באופן אבסולוטי. רגע. בממשלה הקודמת, מי שהיה לו פגיעה מסוימת, אחוז מסוים, זה היה בהתחלה 20 ומשהו אחוזים, אחרי זה 40%, קיבל כסף. אנחנו לא מדברים עכשיו לפזר כסף, אנחנו מדברים על פיצויים. לא, אני... בממשלה הקודמת הדבר הטוב היה שקיבלנו כסף, זה כן. היו פיצויים שעזרו והצילו לא מעט מסעדנים בכל רחבי הארץ, זה כן. הדבר הפחות טוב שהיה זה שהכסף לא פוזר בצורה הנכונה, כמו שאנחנו גם חושבים את זה, ונתנו אותו בצורה רחבה מדי. אתה מדבר איתי כאילו אתה יושב באוצר. יפה. אתה מייצג את בעלי העסקים, תדרשו כסף. לא. חבר'ה. מה, אתה יושב עם שר האוצר? לא הבנתי. לא, אנחנו יושבים עם נציגיו, אבל חשוב להגיד, תקשיבו רגע, העניין הוא כזה, אנחנו כמובן נדרוש פיצויים על כל פגיעה שתהיה, אנחנו לא ניתן הדבר הזה לעבור ללא דרישת פיצויים בכל צורה שהיא. זה אחד. הדבר השני, אנחנו נמצאים בשטח, ואנחנו גם רואים, בסופו של דבר גם יש אכיפה מסוימת שצריכה להתחש, והיא לא קורית, והציבור לא מבין, ובעלי עסקים נמצאים אגב לקיר. לכן, ההתנגדות שלנו היא תבוא בצורה כזו או אחרת, אנחנו עדיין לא יכולים לפרט את הדברים, אבל אנחנו לא נשקוט ולא נשאר לדבר הזה. תומר, אני לא בטוחה שאתם מבינים שבעוד כשבועיים המסעדות שלכם יהיו אולי רבע, אולי חצי ממה שהם עכשיו. ופיצוי לא נהיה בו. ואני מקווה בשביל בעלי עסקים שהם באמת ילחצו לקבל את מה שמגיע להם, כי מגיע להם. אין ברירה אחרת. ראינו גם את דוח של ביטוח לאומי שיצא לאחרונה, שהוכיח שהמענקים האלה בסוף סיוע לחברה, אין מה לעשות. אין ספק שהדבר, המענקים האלה יעזרו ויעזרו. תראו, אנחנו רואים שהולכים לגל, אנחנו עושים כל הפעולות שלה באפשרותנו. אגב, חברנו גם לפורום המסחר ורשתות האופנה כדי להגיע למצב שאנחנו נותנים מענה רחב יותר וחזק יותר כדי להביא תוצאות טובות יותר בשטח. תגיד, אנחנו עובדים, אנחנו לא נפסיק לעבוד. אביר קארה מייצג אתכם? וואה, שאלת עכשיו שאלה לא פשוטה. הוא באופן מסוים הוא מייצג, ובאופן אחר הוא לא מייצג. אפשר לשאול את השאלה שוב? כן, אני מבין. אני חושב שהתשובה שלי מספקת בשביל הדבר הזה. הבנתי. אין צורך להרחיב. תומר מור, אנחנו איתכם. אנחנו מקווים שהבעלי העסקים יקבלו את מה שמגיע להם. ככל שהוא ייצג אותנו, ככל שהוא ידאג למסעדנים, אנחנו... כן. כן. טוב. תומר מור, תודה רבה, תודה רבה, ושיהיה בהצלחה לבעלי העסקים. אני חושב שהם אפילו לא מתחילים להיות בכיוון, זה מה שאני חושב. הבנת את העיוות הפוליטי? הבנת את הסיפור? זה, אני לא ראיתי כזה דבר. כי בסוף, אתה יודע, כי בסוף יש פה, אתה יודע איך זה בארגונים. כל אחד, בסוף יש איזושהי הנהגה שנתפסת כהנהגה. זה לא שאביר קארה ייצג את כל בעלי העסקים, היו הרבה בעלי עסקים ועצמאים. כולנו עצמאים, כאילו זהו, היו הרבה עצמאים שהתנגדו לאנשים כמו אביר קארה. ובסוף, בהסתכלות הרחבה, הנה עכשיו תוך כדי שידור, שולחת לי חברה, 4 ילדים מבודדים בבית, אין כיתה ירוקה כי האזור אדום וכו' וכו'. בסוף, אנשים יצטרכו להישאר בבית בכל מקרה. זה לא משנה בכלל איך הדבר הזה יתנהל. וכל הסיפור שבסוף אתה רואה, בנט אומר, כל אדם ידאג לעצמו ולמשפחתו, והתחלואה תתפשט ואין ברירה, זה לא צריך להיות ככה. וגם ההשוואות לבריטניה וארצות הברית, זה שקר. כי יש מדינות שלא נמצאות במצב הזה, אבל בסוף, בוחר נפתלי בנט להגיד לונדון. למה הוא בוחר להגיד לונדון? כי לונדון נכשלה וארצות הברית נכשלה, הלכו שם על הדבקה המונית. זה לא צריך להיות ככה. אבל אם המסעדנים ימשיכו בקו הזה של לעשות מסעים מתנים ולהגן על הממשלה במקום לצאת לרחוב ולדרוש את שלהם, הם לא יקבלו. אני חשבתי שהם יגידו לי, אנחנו רוצים מענקים. מה זאת אומרת? הוא אומר לי, זה פה, מי שזה, מה? מה, אתם יושבים באוצר? לא הבנתי את המשחק. לא, זה הצעיה. וחברים, צריך לומר גם לצופים, הסיפור הזה של הקורונה,
אומרים שאומיקרון פחות, התחלואה תהיה פחות קשה, אבל אם המספרים הם כאלה, תהיה פה תחלואה קשה, ובתי החולים לא יעמדו בזה אולי, צריך להגיד את זה, וכל התחזיות הולכות לשם. לא, אנשים הולכים להישאר בבית, זה הולך לשם. יש שני מטאורים שרצים לכיוון הזה, וזה גל הדבקה מאוד מאוד גדול וגל חולים מאוד גדול, והנושא האיראני. ובשניהם אנחנו בבעיה כי הממשלה לא מתפקדת. אין ראש ממשלה שמסוגל לדבות דרך, וזאת הבעיה כרגע היום במדינת ישראל. אני רוצה להגיד לך שהתשובות של פרופסור נגל לא היו מאוד מספקות. לא, גם לי לא. האמירה הזאת שהולכים להסכם וכו' וכו'. אני חושב, אני רוצה להגיד, יש משהו אחד שאני מאוד רוצה... לא, אבל גם הוא חושב שאפשר לעשות הסכם טוב, אני לא רוצה... אין, אין, אי אפשר לעשות הסכם טוב. המערב לא מסוגל היום לנקוף אצבע, ארצות הברית היא כמו אירופה. אין, הם לא מסוגלים להילחם תרבותית, נפשית, אירופה וארצות הברית לא מסוגלים להילחם בשביל עצמם. העניין הוא פה מדינת ישראל, ובעיניי מה שצריך לעשות זה שהמחנה הלאומי שהיום יושב באופוזיציה, הוא צריך לשדר לפחות לנפתלי בנט, שאם חס ושלום אנחנו נכנסים להתנגשות עם איראן, הוא יהיה מספיק אחראי. יש גיבור. טוב, זה ברור. ויתן זה גיבור. חשוב להגיד את זה. מתן סלג, עורך הדין ערן בן ארי. זה לא קרה. תודה רבה לכם, חברים. תודה שהייתם איתנו. תודה שהבאתם את השידור הזה, ותודה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם אחר עם עכשיו כנסת. מיד אחרינו שמעון ריקלין נפתח, פותח ברעיון מיוחד עם חבר הכנסת יריב לוין. תישארו איתנו. אנחנו נתראה מחר.